הבאים. אני מקווה שכולם שומעים אותי, נכון? יופי. אז כמו שאמרנו, עכשיו אפשר קצת להסדיר נשימה, לשבת, לשתות מים. שמי דו מאושר, וברוכים הבאים אל בית הערבה. אני ישר צולל לסיפור, כי זמננו קצר והמלאכה מרובה, ויש חבית שלמה של סיפור פה, ובסוף אנחנו לוקחים שוט קטן ושותים אותו. אז הסיפור שלנו מתחיל ברוסיה. רוסיה הקרה, ואתה שואל את עצמך, היי, אני פה בערבה, בחום, רוסיה, סיביר, מה הקשר? משה נובומסקי זה השם. משה נובומסקי, עד ידאגו, זה רפן של החבר'ה שלנו, מצלמים אותך. משה נובומסקי הוא מעודי שהמשפחה שלו מתעסקת במכרות, והוא מומחה למכרות, וב-1905 הוא מקבל לידיו דוח סודי של ים המלח. דוח גיאולוגי שאומר כמה מינרלים יש בו, כמה אחוז מליחות, והדבר הזה מסעיר את מוחו. הוא יהודי וציוני, והוא אומר, חבר'ה, אם הדבר הזה אמיתי, אפשר להרוויח פה ולעשות פה כסף. ובאמת לא עובר הרבה שנים, והוא מגיע לארץ ישראל ב-1911, הוא בא לקחת, הוא מגיע לירושלים, זה מסע ארוך מאוד, והוא בא לרדת לים המלח, ואנשים אומרים לו, רגע, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? לים המלח, תגיד, אתה משוגע? ים המלח זה בדואים, יהרגו אותך. אומר, מה אני צריך לעשות? אמרו לו, או שתשלם מלא כסף לשומרים שיבואו איתך, או שיש לנו הצעה. ניגש לבית המרקחת הקרוב, קונה סטטוסקופ של רופא וחלוק, הוא הרופא המקומי שמגיע לפה, והוא בודק פה את המים ואת כל הדברים. כשמגיעים הבדואים שואלים אותו, מי אתה? הוא אומר, אני רופא, אתם צריכים עזרה? כן, הילד חולה, להוא איש השנת יריחו וכו', והוא ניצל. הוא עושה פה בדיקות, ואכן, כשהוא חוזר לרוסיה, כל התוצאות של הבדיקות מראות שיש פה פוטנציאל אדיר, והראש שלו עובד שעות נוספות. 1920, הוא תכנן לעלות לארץ, אבל אז פרצה מלחמת העולם הראשונה, עיכבו לו קצת התוכניות, ו-1920 הוא מגיע לפה, את המשפחה הוא שם בגדרה, מקום טוב, שרגוע, שקט. הוא הסתובב פה בערבות לבד, וב-1921 הוא עושה פה עסקה, וקונה מאיזה בדואי את כל האזור של צפון ים המלח, כולל זיכיון לשייט בים המלח. אני מעריך, לא הייתי שם, מה שאותו בדואי שמכר לו את השטח אומר, זה יהודי מג'נון, מה הוא רוצה לשוט בים המלח? מה, לדוג דגים? מה יש לעשות שם? אבל נובומסקי רוכש את הזכויות כדת וכדין, ועכשיו הוא עובר לשלב היותר מורכב של הסיפור, וזה להשיג זכויות. הסתיימה לה מלחמת העולם הראשונה, ומי שולט פה בארץ? הבריטים. המנדט, נכון, הבריטים שולטים כאן בארץ, והוא ניגש בשביל לקבל זיכיון לקריאת אשלג. רגע, בוא נעצור. מה זה אשלג? למה משתמשים לאשלג? מישהו יודע? לחקלאות אומרים פה, נכון, ו? פצצות, חומר נפץ, נכון. עד אז, מלחמת העולם הראשונה, גרמניה היא יצרנית האשלג הגדולה ביותר בעולם, שולטת ברוב האשלג. הבריטים שומעים את המילה אשלג, פחות מעניין אותם החקלאות, אחרי מלחמת העולם הראשונה, שהשפיעה הרבה יותר על העולם מאשר מלחמת העולם השנייה, אבל זה נושא לשיחה ולסיור אחר. ואומרים, אשלג מעניין אותנו מאוד, אבל רגע. אנחנו הגענו פה למנדט, לארץ. יש פה יהודים, אבל יש פה גם ערבים, ואנחנו שולטים. אדון נובומסקי, תדע, שאם אתה רוצה להקים פה מפעל, אין לנו בעיה, אבל אתה חייב ככה, שותפות ערבית בדירקטוריון, והבעלות, יושב ראש הדירקטוריון, הוא מהמנדט הבריטי. ויה דה לה רוזה, הלוך, חזור, כן, לא, בירוקרטיה, שלא תחשבו שהמציאו את זה כאן והיום בארץ שלנו, זה עוד מאז. צריך לעשות מכרז, לא צריך לעשות מכרז, ובסופו של דבר הוא מקבל את הזיכיון המיוחל להפיק אשלג. אבל חבר'ה, פה הסיפור רק מתחיל. מה זה להפיק אשלג? חום אימים, היום הגעתם ביום הכי טוב שיש פה למזג אוויר באמת, אבל זה חום אדיר, ואין פה כלום, שום דבר. והוא יורד ביחד עם עוד בחוצ'יק, שקוראים לו פרדוביץ', זה אגרונום, והם יורדים ביחד, ומתחילים פה בהתחלה, פרדוביץ' נמצא פה כמעט שנה ומשהו לבד, ממש לבד, והוא עושה בדיקות, עושה ניסויים לפני שאתה משקיע עכשיו הרבה כסף, הוא עושה בדיקות בבריכות קטנות, והרעיון הוא לשים מלח בתוך בריכות, המים יתאדו מהחוב הגדול שיש פה ומרכז המלחים הגבוה, ואז בעצם חופרים וקוצרים את השכבה הלבנה שהיא האשלג, אותה מעלים, כשזה אפשר לעשות את זה בבריכה קטנה, אפשר לעשות את זה גם בבריכות ענקיות.
והניסויים מצליחים, ובאמת יש אשלג ברמה איכותית וטובה, ונובומסקי עובר לשלב ב', והוא בניית מפעל האשלג הגדול, שהיה ממש פה, לא רחוק מכאן. אנחנו נראה שריות שלו בסוף הטיול. ובשביל לבנות מפעל כבר צריך פועלים, כבר צריך אנשים, והוא מתחיל להעסיק פה את כל הבדואים פה באזור. אבל אז שביתות, וכן מתאים לנו ולא מתאים לנו, ותוסיף לנו ותוריד לנו, אתם יודעים איך זה. הוא מרגיש שהעסק לא יציב, וחבר'ה, אשלג, מפעל, הוא צריך תקתק כמו שעון. משה נובומסקי אומר להסתדרות הציונית, חבר'ה, התיישבות בארץ זה לא רק חקלאות, זה גם תעשייה. אנחנו יודעים היום, מדינת ישראל, רוב התקציב שלה הוא הייטק, תעשייה, לא רק חקלאות, זה חשוב מאוד, זה שומר את האדמה וכו', אבל באותו זמן כולם רק חקלאות, חקלאות, חקלאות. והוא מבין שהוא חייב לעשות מעשה ולהביא לפה יישוב יהודי. השנה כבר אנחנו מתקדמים, והיא 1939. הוא הולך לקיבוץ הקרוב פה, חבר'ה מרמת רחל, ואומר להם, חבר'ה, אתם רוצים להקים התיישבות חדשה? בטח! איפה? בבית הערבה. אמרו לו, בית הערבה? מה נעשה שם? אמרו לו, בואו, תעבדו במפעל. אמרו לו, תשמע, לעבוד במפעל זה נחמד, אבל זה לא הגשמה, זה לא הדבר האמיתי. אנחנו רוצים חקלאות. אמר להם, עוד דבר, אפשר לעשות חקלאות בערבה. והם צוחקים עליו. צוחקים עליו, כי האדמה הזאת, אל תתאמו אותה, אבל אם מישהו ייקח קצת אדמה ויתאם, הוא ירגיש שהיא מאוד מאוד מלוכה. אתם יכולים להסתכל בחלק הלבן הזה שאתם רואים, זה מלח. מלח, זה פשוט מלח. כל הדברים האלו זה מלח. 17% מלח. כל האגרונומים אומרים לו, תקשיב טוב, אדוני היקר, 5%, 0.5%, צמחים כמו מלוח, מיוחדים כאלה, יכולים. 17% אין שום סיכוי. אבל אותו אגרונום שהיה פה, שגר פה כמעט שנה, ראה דבר מדהים. הוא מקבל אספקה, חותך את העגבניות, שוטף אותם בברז מים מתוקים. מאיפה היה להם מים אגב? הירדן, הירדן ממש זורם פה, עוד מעט נגיע אליו. וכשהוא שטף את העגבניות, זה כל הזמן במקום אחד, כי הברז נמצא, ויום אחד, להפתעתו, הוא מסתכל על הרצפה, ורואה שמבצבץ לו צמח. ואומר, רגע, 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 לימדו אותי, אמרו לי, כתוב בספרים, 17% מלח, שום דבר לא יוצא, איך צומח פה צמח? וזה לא כמו החבר'ה של פעם היו חוקרים, בודקים. הוא מיד בונה תבניות, שם, אומר, רגע, אולי זה נקרם בגלל ככה, בגלל אחרת. אז הוא מגלה להפתעתו, שברגע שאתה שוטף את האדמה במים מתוקים, 7 פעמים צריך לשטוף אותם, אולי זה קשור ליריחו, להקפות, לא יודע, כשאתה שוטף המלח, הוא מתמוסס ויורד למטה, ואז האדמה לא רק שהיא טובה לגידול, היא מעולה שבמעולות. ויש לו ערוגות אצלו, של עגבניות, של מלפפונים, ועוד המזג אוויר פה. חבר'ה, בחום שיש פה, אדמה כזאת פוריה, בלי מלחים, שים לה מים מתוקים, זה אף. והוא אומר לחבר'ה של הקיבוץ, אפשר לגדל פה אם רק שוטפים את האדמה. באמת הם עושים ניסויים פה, ורואים שהדבר הזה הוא הצלחה פנומנלית. ולירושלים, לשוק מחנה יהודה, מגיעים עגבניות מותג, עגבניות בית הערבה. זה מותג מטורף. משאיות לסעודיה. נכון? משאיות. נכון, ולא רק זה, ולא רק זה, העגבניות, זה לא כמו היום, כל השנה יש עגבניות. פעם אתם יודעים, המבוגרים פה יודעים, יש עונות שיש, ויש עונות שאין, זה לא כל הזמן יש הכל. העגבניות פה מגיעות בדיוק בזמן שאין, וזאת הצלחה מסחררת. וב-1939 קם פה קיבוץ בשמיני במאי, אבל ב-1939 הבריטים עושים עוד דבר ומוצאים ספר לבן. פעם שאלתי קבוצה שיודעים מה זה הספר הלבן, אמרו לי זה הספרים של הרב קוק, זה הספר הלבן הזה, אמרת להם לא. ספר לבן שמונע מיהודים להקים יישובים חדשים, מונע מהם עלייה וכו' וכו'. ופעם אחת שיורד איזה קצין בריטי לצוד פה בירדן, הוא מסתכל ואומר, נובומסקי, קיבלת אישור להקים מפעל אשלג, מה זה הקיבוץ הזה? אומר לו נובומסקי, תן להם לשחק, מה קרה לך? זה פועלים של המפעל. הם חושבים שהם מקימים קיבוץ, זה כלום. וככה כשהוא הולך בין הטיפות, קם פה קיבוץ בית הערבה, ממש איפה שאנחנו נמצאים. הקיבוץ, כמו שאמרתי, קם בשנת 1939, והם מתחילים באמת במקביל לעבודה במפעל האשלג, בשטיפה.
של חלקות חקלאיות, ואחרי העגבניות מגיע גם מטעים, ואחרי מטעים מגיעים פה גם פרות, כי יש מה לגדל ולהאכיל אותם, מים לא חסר, והקיבוץ הזה הולך ומשגשג, הולך ומתפתח בשיא שלו, הוא מגיע לכמעט 100 משפחות, שזה גדול מאוד. מסתובבים פה ילדים, מסתובבים פה אנשים, יש פה סיפורים שאני יכול לספר לכם עכשיו שעה וחצי, אבל סתם אנקדוטות קטנות, אז אין חשמל, אין מזגן. איך מקררים פה בחום של 45 מעלות? בצל. הם היו טובלים, סמיכות, בתוך הירדן, חלונות גדולים וארוכים, תולים אותם מבחוץ, וככה הרוח הקטנה שזה מכניסה לתוך החדר ילדים, טיפה אוויר נעים. לובומסקי פעם אחת שהוא מגיע לפה באחת מהמסיבות יום הולדת של הקיבוץ, אז הוא אומר, תגידו, למה אתם בחושך? אמרו לו, מה זה למה? אין לנו חשמל, מה זה למה? מנורות, הששיות, זה מה שהיה. אמר להם, חבר'ה, עליי, מפעל האשלג היה חשמל. חיבר אותם לחשמל. זה כבר קיבוץ עם חשמל, זה הייטק מטורף. אז הם אומרים, שמע, אם יש לנו חשמל ויש לנו מים, אז בואו נקים פה גם מפעל, לא רק חקלאות, והם אפילו מקימים פה מפעל ליצור קרח, לא להאמין. פה בבית הערבה, מטורף, אבל זה שימוש אדיר, זה שימוש אדיר. חבר'ה, כמו כל דבר בחיים, איפה שיש חיים, גם לצערנו, יש כאלו שנפטרים, נכון. ואני רוצה, אפילו שאתם כאלה יפים שיושבים ככה ומקשיבים יפה, להקים אתכם. אני כבר אומר, אנחנו קבוצה ענקית, ולכהנים, אנחנו נעבור לבית הקברות, ונספר את הסיפור של הקברים של בית הערבה. תפסו, אפשר להסתכל ולתפוס מרחק, בסדר? לא צריך כולם ככה ביחד, אז בואו נעבור מאחור איפה שהדגל, ונמשיך שמה. איפה השיריות של בית הערבה של הקורס? לא, עכשיו, זה לא סובב. ויש פה קבר אחים. אגב, למה זה דומה המצבות האלה? צה"ל. המצבות של צה"ל, אבל תשימו דבר מיוחד, שימו לב לדבר מיוחד. רק המצבה הימנית עם סמל של צה"ל, כל השאר בלי, עוד מעט נדבר על זה. ומצד שמאל, מי שיסתכל, יש בטון גדול, ועוד רגע נבקש מישהו לקרוא מה כתוב שם. אז הקיבוץ שנמצא פה, הוא עובד בכל מיני תחומים. אחד מהתחומים זה הירדן, יש לו דגה. הוא מגדל דגים. יש להם סירה שנכנסת, מציעה דגים מהירדן ומוכרת את הסחורה לירושלים. הקיבוץ מחפש את כל האפיקים כדי להתפתח ולהתפרנס מהם. אבל חבר'ה, כשיש לנו מקום מבודד כמו בית הערבה, יש לנו סירה שיודעת לחצות מצד אחד של הירדן לצד השני, אז הפלמח מבין את הדבר הזה ושולח לפה מחלקה שיכולה להתאמן, כי אף אחד לא מגיע לפה ואתה יכול לראות ולהתעסק בפיצוצים ומוקשים. ואחת מהמשימות של בית הערבה זה גם להבריח מעפילים. חבר'ה שמגיעים מדמשק, מבגדד, מגיעים ברגל במסע ארוך ומפרך, בסופו של דבר מגיעים לצד אחד של הירדן, עוברים עם הסירה של הקיבוץ לצד הזה, עולים על המסעית שהביאה אספקה מירושלים, מחביאים אותם בין הארגזים, מגיעים לירושלים שממש נמצאת שם מאחורינו בהרים, ונטמעים באוכלוסייה. בלילה אחד, כשהירח פה ככה זורח, מתאמים עם הקיבוץ ואומרים להם, היום בלילה, בשעה 10, תהיו מוכנים. הם כבר חותרים עם הסירה לצד השני של הירדן, לגדה השנייה, ושם באמת מחכים להם קבוצה של חבר'ה צעירים מסוריה, מדברים ערבית. ועם החבר'ה הצעירים האלה מגיע גם זקן אחד, בן 40 ומשהו, פעם זה היה זקן. וכולם עוברים עם הסירה מצד אחד לצד שני, ואומרים להם, חבר'ה, זהו, הגעתם לארץ ישראל. הזקן הזה מגיע, הוא אומר, רגע, זה היה חושך לילה, מה זה האורות שם? אומרים לו, זה ירושלים, הלב שלנו, ירושלים, זה האור של ירושלים. הזקן הזה אומר, שמע ישראל, יורד לנשק את האדמה של הרצפה, ולא קם. הבחור נפטר. אף אחד לא יודע איך קראו לו. שאלו, שו עצמו? אמרו, חבר'ה, מה בערף? מדברים בבגדדית, בערבית. אין לנו מושג. טוב, מה לעשות איתו? קוברים אותו פה בבית הערבה. ומי שיסתכל בזה שם, כתוב שם, אלמוני או אברהם בן אברהם? מה כתוב? אברהם בן אברהם, מעפיל אלמוני. איך? מעפיל אלמוני, ככה כתוב, לא ידעו מה השם שלו. במשך שנים ככה הוא היה קבור, עד שלימים מסתבר שהוא הלך לפני משפחתו כדי להכין את הקרקע, ומשפחתו הגיעה אחר כך,
והבת שלו אמרה, רגע, רגע, מעפיל אלמוני, בן ככה הוא היה נראה בגובה הזה, בצורה הזאת, זה אבא שלי, והנה הוא קבור פה, אליהו מאיר עבד אל נבי. הם רואים, בן חביב ובנעים, נולד בערק, נספה בגבול הירדן, ממש פה, בן 48 במותו. התקף לב. אחרי המסע, נספה, כן? אחרי המסע הארוך, התרגשות של ירושלים, זה היה too much. אני רוצה להראות לכם תמונה, אני מקווה שכולכם תצליחו לראות אותה. רגע. אני אחזיק את זה ויסובב. מה שאתם רואים פה זה משפחה מקסימה, משפחת קורונל. האבא הוא מזכיר הקיבוץ, אשתו, הוא התחתן איתה פה, והבן הקטן שנולד להם, לא עלינו ולא עליכם, קבור פה, כתוב פה, הנה גדעון קורונל, הוא נפל לתוך הבריכת תחמיץ של הפרות וטבע. ופה כתוב, הנה נולד בבית הערבה, נספה בבריכה, ו' בכסלו התשב, בן שנתיים במותו, גם הוא נקבר כאן בבית הערבה. הבחורצ'יק שכתוב שם עם סמל צה"ל זה נמרוד שכטר, אחד מלוחמי הפלמ"ח שהם נלחם פה, מתאמן פה ונהרג בתאונת אימונים, ושני החבר'ה האחרים, זאב ויעקב, הם חבר'ה שעובדים בירדן, בדגה, דברים שאתם לא מכירים היום, אבל הגיע פעם, היה דברים כאלה, הגיע מחבל שרצה לעבור את הירדן, ירה בהם, היו שם שלושה חבר'ה, אחד הצליח לברוח ושתיים נהרגו, היום כבר אין דברים כאלה, זה פעם היה, ושניהם נהרגים ונקברים גם פה. אז השאלה שנשאלת היא עכשיו כזאת, א', למה כולם קבורים יחד? ב', למה יש פה שתי מצבות? אז שתי מצבות הסברנו, אחרי שבית הערבה, ואני מקדים את הסוף, נחרבה, פונתה ונחרבה, אז לא נשאר פה שריד ופליט, וכמו שאתם מסתכלים ימינה ושמאלה, גם החבר'ה של בית הערבה שהגיעו לפה אחרי 67, לא הבינו מה הולך כאן. פשוט לא הבינו, כי לא נשאר פה אבן על אבן. כשבנו פה את המוצבים, אתם יכולים לראות מאחוריכם שם את המוצבים, אז טרקטורים של צה"ל עבדו פה, ופתאום, הופ הופ הופ, רואים עצמות. פה בדרך כלל אין הרבה עצמות, אבל אם יש אז הן נשמרות. ואז הבינו שזה בית העלמין, ואז אספו את העצמות ועשו עם קבר אחים, בגלל שהכל שהיה מעורבב, בדקו שבאמת זה עצמות של ילד בן שנתיים ושל שאר האנשים וכולי, וידעו להביא את הקבר, את העצמות שלהם לקבורה כאן. את הסיפור של בית הערבה אנחנו לא נסיים פה, אנחנו נעשה פאוזה קטנה ונעשה קצת דילוג גם בזמן וגם במקום, ונרד כולנו ביחד לגשר עבדאללה. גשר עבדאללה נמצא פה. בדרך לשם, אני לא עוצר, אבל אתם תסתכלו מצד ימין, יש אבן מיל ירדנית שמכוונת, כתוב באנגלית ג'זוס, זה ישו, לכיוון ארץ המנזרים, וכתוב בערבית, מי שיודע לקרוא שיקרא, אותו דבר, זה מכווין פשוט, זה מה שאנחנו רואים בצד אחד, ואנחנו יורדים מתחת לגשר. שתי בקשות קטנות, אחד, לא לטפס על הגשר, סכנת התמוטטות, אפשר להצטלם לידו וכולי. אנחנו נגיע לשם ונספר את הסיפור שלו קדימה. לא,
כשאתם רוצים לדעת מה קרה באמת, היום יצא לי קצת ציני, בלי כחל ובלי סרק, בלי הטיות ובלי כלום, תלך לעיתון, הכל אובייקטיבי לחלוטין. ואני מחזיק בידי את עיתון דבר, עיתון דבר משנת 1946, יוטט סיוון תשוו. כן, העיתון דבר שאני מחזיק פה, כדי שתדעו שאני לא סתם אקריא לכם, אני אבקש מידידי. מה שם? עופר, אני אקליט אותו. עופר רוצה לקרוא, עופר יקריא. ורוד. איך? פוצצו שמונה קשרים בכל גבולות הארץ. הוא קורא אותו בעיתון דבר, עיתון פועל ארץ ישראל, פוצצו שמונה קשרים בכל גבולות הארץ. נכון מאוד, תודה רבה. ליל הגשרים, רבותיי, גם כאן, מבית הערבה, יוצא קבוצה. טוב, מה הסיפור? מה הקטע? למה אתם פוצצים קשרים? מה יש לכם? אז בשתי מילים, תנועת המרי מתארגנת פה, זה בעצם ייחוד של כל המחתרות שיש בארץ, ומגיעה לפה משלחת אנגלו-אמריקאית שמחליטה אחרי כל הבלגן של ספר הלבן וכו', אפשר להביא 100,000 יהודים ולא כמות מזרית כמו שהאנגלים פסקו. ואומר המושל הבריטי שהיה פה באותו זמן, אומר, תשמעו, אני מאוד רוצה להביא, אבל אין לי איך, אין לי תקציבים. שומעים את זה, אנשים אומרים, אין לך תקציבים? חצוף מחוצף, האחים שלנו מתים באירופה ולך אין תקציבים? לא ביקשנו לך שקל בשביל זה. ואומרים, אם לא אין תקציבים, אנחנו באמת נעצור לו את התקציבים, ומחליטים על פעולה שיש לה שתי מטרות. פעם אחת, לפגוע ביוקרה של הכתר הבריטי, פעם שנייה, לנתק את כל הגשרים, הרכבות, תנועה העיקרית באותה תקופה, שמגיעות לארץ ישראל. וליל הגשרים יוצאים מכל מיני מקומות בארץ, חוליות בצפון ובירמוך, וגם מפה, מבית הערבה, יוצאת חוליה לפוצץ את הגשר, אבל זה לא הגשר הזה, כי הגשר הזה לא קיים פה. זה הגשר שנמצא עוד צפונית לנו, והם הולכים ממש ממש כמו שאנחנו הולכים דרך הירדן, מתקדמים, מטמינים את החומר נפץ, מפוצצים את הגשר יחד עם עוד גשרים אחרים, והבריטים פשוט בהלם, כי זה מבצע מאוד מאוד גדול שקורה במקביל בכל הארץ. נזק אדיר כלכלי ונזק ליוקרה הבריטית. אבל כשאני קראתי את העיתון הזה ב-1946, סתם, לא קראתי את זה, אז אני מסתכל בכתבה הקטנה, ואיפה אתה הקורא שלנו? בוא, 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 תקרא מה כתוב בצהוב. רגע, משקפיים. איך עמדה בית הערבה במצור, 64 חברים נאסרו והועברו לטרון, 8 נפצעו.
חבר'ה, הכותרת המשנית של העיתון, אחרי כל הקשרים האלה שפוצצו, זה איך עמדה בית הערבה במצור. היי, מה קורה כאן? כשהבריטים עושים מיפוי בבוקר של כל מה שקרה, הם מבינים של הקשרים שפוצצו פה, ויש פה את השמות שלהם, גשר אלנבי, אז אין אפשרות אחרת להגיע חוץ מבית הערבה. ומגיעים לפה ועושים מצור על בית הערבה, זה קל, זה פשוט, אין פה הרבה תושבים. החבר'ה שעשו את הפעולה הזאת ממזמן מזמן לא פה, מה הם עשו? בשתי מילים, פוצצו את הגשר, הפעילו את המטען, רצו חזרה למטה במסע מזורז עד לצפון ים המלח, עלו על סירות, השיטו אותם למפעלים הדרומיים, ומי שמה, אני מזמין את כולכם לעשות איזו חוויה שתשאיר אתכם בלי נשימה, טיפסו לרמת רחל ירושלים, וכשהם הגיעו לרמת רחל ירושלים, סוף כל סוף התפנו להסדיר את הנשימה שלהם. אז כשהבריטים מגיעים לפה, אין פה אף אחד מהם. אבל הבריטים כועסים, והם עושים מצור מסביב לבית הערבה. אנשי בית הערבה מתנגדים, ובאמת כתוב פה, 8 נפצעו, אבל כל 64 הגברים שיש פה נאסרים ונשלחים למחנה המעצר. איפה? בלטרון. בלטרון, הכי קרוב. טוב, אבל מה הקשר לגשר עבדאללה? אז גשר עבדאללה, אני מדלג בשנים קדימה, הוא הכביש שמחבר בין ירושלים לרבת עמון. כביש אחד. זה כביש מספר אחד. תסתכלו במפות עתיקות, כביש מספר אחד, ממש, הוא יורד מירושלים, פה היה נוסע עבדאללה עד שהוא נרצח, איפה? בהר הבית, בירושלים, והגשר קרוי על שמו. 1967, דילגתי בשנים קדימה, מלחמת ששת הימים פורצת. וצהל כל כך מופתע מזה שהוא מצליח, כי עוד שטחים ועוד שטחים ועוד שטחים ורמת הגולן ויהודה ושומרון וזה ופה ושם וכאן וירושלים, ירושלים של זהב, השיר שלו משמר המפורסם, ובמטכ"ל מתחילים לחשוש. אני רגע קופץ ל-73, כשהפתיעו אותנו, מה אנחנו עשינו? מתקפת נגד, נכון? התארגנו, התאפסנו, הבנו מה קורה ועשינו מתקפת נגד. במטכ"ל חוששים ממתקפת נגד אחרי שכל יהודה ושומרון, שומרון, רמת הגולן וכו', חוששים ממתקפת נגד. והנחיה שיוצאת, חבר'ה, פוצצו את כל הגשרים. למה לפוצץ את הגשרים? שלא יבואו אלינו. היה חשש, הצלחה הזאת בסוף, אנחנו נתפרס, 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 וכשיבוא עלינו, וואליה מה יהיה, כן? לפעמים אתה מפחד מההצלחה של עצמך. רבותיי, יש לי תמונה שעמדתי ממש פה על הגבעה וצילמתי את הגשר הזה במלוא הודו לפני שהוא פוצץ, אני מראה לכם. תחזיק. כן. כן. באייפון או באנדרואיד? לא, זה היה, רציתי לעשות סלפי. רגע, אתה מסתיר לכולם, כך שמאלה, כך שמאלה. רציתי לעשות סלפי, אבל לא הלך לי, אז סתם, זה מצלמה של פילים. אני אראה אחורה, אראה לכל הכיוונים, אראה. זו תמונה, אתם יכולים לראות את הגשר הזה במלוא הדרו. הגשר הזה, אתם יכולים לראות גם את הירדן שהוא היה מלא. וזה, אני אצרב את כולם, אל תדאגו, אני אראה, אני מבטיח, להראות תמונה כזאת ל-300 איש, זה באמת אתגר. ובבקשה להוריד, לעלות, שמאלה, ימינה, חייכי איתי. אוקיי, עכשיו, התמונה הזאת, מה שרואים בה, ואין לי בא לשלוח אותם אחרי זה במייל, מי שיצא את כל החומרים, הכל הירדן מלא, מקצה לקצה, כי בעבר באמת הירדן היה מלא, ואם תסתכלו, כשהייתי פה פעם עם איזה קבוצה, היה פה איזה קונסטרוקטור, הוא אמר לי, ממש מעניין, רגע, ממש מעניין, למה? כי אם תסתכלו על הרגליים האלו, אתם רואים את הרגליים בצורה כזאת, אתם רואים רגליים בצורה כזאת, ושם, בצד השני, אתם רואים רגליים דקות, נכון? עמודים. כי זה הזמן של ירדן. לא, מי שבנה את זה הירדן. יפה, הירדן התחתר, הוא גם זז הירדן ימינה ושמאלה, יש לו תזוזות, ובעבר רואים בתמונה פה מהקצה הזה עד הקצה השני, הכל מלא מים. מגיעים לפה לוחמי ההנדסה. רק שנייה. היו עם פלמח 10. תחזיק, תודה. 67. מלחמת ששת הימים. נכון. אני מקריא לכם מתוך הדוח של מח"ט חטיבת הראל, יש פה דוח שצריך לשים עליו את היד, של כל הקצינים שלחמו פה, מ"פ הנדסה, מ"פ השריון,
יש פה אפילו אנקדוטה קטנה, אתם רואים שחלק מהברזלים הולכים ימינה וחלק שמאלה, זה כי פעמיים ניסו לפצץ אותו, ואז הוא אומר, המ"פ שריון אותו והמ"פ הנדסה מאשים את השני. לא משנה, צריך הרבה חומר נפץ בשביל לעשות את זה, וככה רושם המח"ט. אחרי חצות התקבלה פקודה, אני מדבר על השמיני ביוני בשעה 12:30, בין השמיני ליוני לתשיעי ביוני. אחרי חצות התקבלה פקודה לפוצץ את ארבעת הגשרים של הירדן. לגדוד 95 נתקעה פקודה לפוצץ את גשר אלנבי, ואחרי כן את גשר אל מועתם. ולגדוד 106 לפוצץ את גשר מנדסה, ואחרי כן את גשר בית הערבה עבדאללה. למרות העייפות הרבה יצאו הכוחות מיד. הם נמצאים ביריחו ומקבלים את הפקודה, מגיעים לפה, אוספים כמו שבצהל כל מה שבא ליד, מוקשים, פצמר, כל דבר שיש בו חומר נפץ. ניסיון ראשון, אתם רואים את הברזלים המטורפים האלה, ומי שיעלה אחרי זה יסתכל ימינה יראה את ארץ הייצור שלהם רשום עד היום, הגיע עם מנות עם יוגוסלביה, נכון? ומנסים פיצוץ ראשון, לא הולך, מבינים שצריך פה משהו קצת יותר רציני, ובפיצוץ השני אתם רואים את הגשר, זאת התוצאה מאז ועד היום. עוד מילה אחת, אם אני לא טועה, גם היה פה עוד מילה אחת, היה גם של חיל האוויר, היה חיל האוויר, אבל זה לא הצליח, זה שחק, זה עושה דגדג. איפה השיריות של הגשר באמצע? השיריות של הגשר, פה, תסתכל מאחוריך, אתה רואה? וגם קבורות פה. חברים, אני רוצה שנייה לדלג עוד קדימה. הסכם השלום עם ירדן, במסגרת הסכם השלום עם ירדן, שאלו אותי פעם, אתם רואים פה עמוד חשמל? כן. אתם רואים שעמוד חשמל מחובר לצד הירדני? מה הסיפור פה? אתם רואים שעמוד חשמל, אז אין לו המשך. אז מה הקטע? מה הולך פה? עושים פה, מעבירים זה? מה זה? אז בשתי מילים, במסגרת הסכמים עם ירדן, אם יחזור להם חשמל, להעביר להם חשמל בתוך כדי עם המים. אז לא, זה של המים זה סיפור אחר. מה שיש פה זה חשמל שמגיע מירדן לישראל. ירדן מספקת פה חשמל ליריחו, מעט מאוד. ומה שאתם רואים כאן זה בעצם, תסתכלו, עמוד ירדני שהוא נראה בצורה אחת, עמוד ישראלי שנראה בצורה אחרת, והקבלים של החשמל יורדים אל תוך האדמה והולכים בצורה תת-קרקעית, כי היה פה התנגדות שיהיה פה עמודי חשמל לאורך כל הדרך, עד ליריחו. מעט מאוד חשמל יחסית. זהו, עד כאן. זה הקזינו מגיע, לא? לא, הקזינו כבר לא זה. חבר'ה, מה שאנחנו עושים עוד שנייה לשאלות, מה שאנחנו עושים עוד רגע, אני מציע לכם לשתות מים, להוריד מעילים מי שעדיין יש לו, כי אנחנו מפה נצא לצעידה יפהפייה על הגדוד ככה של הזה. אני אבקש מכם לראות שני דברים בדרך, כי אני לא אוכל לעצור ולהדריך. הדבר הראשון שאני אעצור ויראה, אולי מישהו מתנדב שיבוא, יעמוד ויראה לכולם, זה משאבה, משאבה שהיא מתקופת בית הערבה, והמשאבה הזאת שאבה מים מהירדן והובילה את המים אל בית הערבה. יש לי חבר שהוא פריק, בדק את המספר הסידורי של המשאבה, התקשר למפעל, גילה מאיפה היא, מה הדגם שלה, זה פשוט לא להאמין. זה מאיזה מנתה ייצרו אותה, יש מקומות שהעסק מסודר, זה הדבר הראשון. הדבר השני, לאורך הדרך אתם תראו מלא חתיכות עץ בשורה. חתיכות העץ האלו, אלו שאריות מתקופה של מפעל האשלג, של בריכות העידוי. הם היו שמים עצים, מאיפה היה להם עצים? פה מהירדן, אתם רואים את כל העצים שיש פה, והיו שמים כמו יריעות שיהיו קצת יותר גבוהות כדי שהמים יישארו בתוך הבריכות האלה. אתם תראו את זה בדרך, אנחנו נחצה את זה. אם תפתחו את העיניים, אתם תראו בתוך השטח החלק את העצים האלו. הפעם הבאה שאנחנו נעצור יהיה בעזרת השם בשפך הירדן. שאלות עד כאן. כן. כן. היא התפוצצה, אתה רואה, הייתה, והיא נפלה כלפי מטה. הבנת? הייתה על הגשר, התפוצצה ונפלה כלפי מטה. כמעט שהמלח ישר את הריה? איך? המלח ישר? לא המלח, אלא השלג. השלג. עוד שאלות. אז שנייה אחת, נתארגן רגע. איפה הבחור הצעיר שביקשתי ממנו עזרה שיבוא אליי? אני בא אליך. הירדן? לא, אני צריך מים. ירד כאן, מהזן, שמסתפים. Sí.
מכאן ממלאים מים כדי שתתחיל לשאוב. עכשיו תסתכל. התחלה, נוציא את האוויר. מי רוצה להישאר פה ולהסביר? רגע, זה דיזל. לא, תתקפף. איזה מנוע יש פה? איזה מנוע זה? הצינור מגיע פה לירדן, ממש פה מעבר. כל זה היה מלא מים, מקצה עד קצה, נדבר על זה שמה. וזאת המשאבה, הנה הצינורות ששואלים. כמה כוח יש את המשאבה, אתה יודע? אה? חבר'ה, המשאבה של הערבה, מישהו רוצה להישאר להראות לכולם? יש מתנדב או מתנדבת? אני אקח לכם להשאיר כולם. בריכות ידועים. העצים מהתקופה של בריכת עידוי, אנחנו נראה עוד כאלה מפה עד לצד השני, איפה שיש את הסוללה שמתגבעת, כל זה בריכת עידוי, אתם רואים אותה? ככה איפה מוקם המפעל? המפעל איפה מוקם? אנחנו נראה שריות שלו, אפשר לראות אותו הקיבוץ היה איפה שאנחנו רואים, שחור על הכביש. איפה העידוי זה? כן, מפה זה הצד אחד עד צד שני. והעצים זה מה שהחזיק את העיריות. בדיוק, בדיוק. רבה, אתם שותים? בתף או בתף? נראה כמו שטח חקלאי, ערימות מצד ימין, זה המגובים של הדיניינים, דיניין זה טרקטור צבאי ומגוב זה כלי שהופך את האדמה, הם עושים פה עבודה לסילוק המוקשים ולכן אתם רואים את הדבר הזה, זה בעצם סילקו באזור הזה את כל המוקשים, עושים את זה כמה פעמים, יש איזה נועל מסודר של חיל ההנדסה ואחרי זה אפשר להכריז שהמקום הזה הוא נקי ממוקשים. הסיבה שעושים את זה, זה כי מקדמים פה טאבה ראשי תיבות תוכנית בניין עיר, לכל מיני סיפורים של תיירות, מלון, זה, פה, שם, כל מי שרוצה, לא נרשמים אצלי בשביל לקנות פה קרקעות, אני לא קשור לזה, זה מה ששמעתי מהמועצה, זה ייקח כמה שנים טובות, זה התשובה לשאלה הראשונה. מה השאלה השנייה הייתה, תזכירי לי? עצים. נכון, ראינו עצים בדרך, אלו העצים של בריכות האשלג, המים, ים המלח, היו מוזרמים לשמה, לבריכות שהן יחסית בריכות, כן, רדודות, המים מתאדים, ואז אפשר מה שנקרא לקצור את האשלג. אני רוצה להתנדב רגע, זה בחור צעיר שרוצה לעזור לי, בוא צדיק, בוא. מה עומק הבריכה? עומק, אני אראה לך תמונה, הייתי שם. עבדתי שם. הוא גם שיחק שש בשם. אני הייתי ברור. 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 עכשיו
אתה תעבור ככה ותראה לכולם, תעבור פשוט להראות לכולם ככה, לאט לאט. יהודה. יהודה עובר ביניכם ומראה לכם תמונות, לא צריך להתעכב, פשוט לעבור ולהראות לכולם, זה תמונות של בריכות האשלה, כדי שתבינו איך זה נראה. הצינורות משמשים להעברת מים, התלוליות בצד משמשים לבריכה, ואתם יכולים לראות את החבר'ה שעובדים בתוך הדבר הזה ומפיקים את האשלג. עכשיו, מה המסלול של אשלג שעובר? אז זה הולך ככה, מילאנו מים של ים המלח, המים התייבשו, חומר לבנוון שנשאר על הרצפה, אותו אוספים עם טוריות אל תוך קרונית קטנה או לתוך סקים. הסקים מונחים על צד הדרך. בסוף היום עובר שם סנצ'ו פנצ'ו עם העגלה והסוס או מסעית ואוסף את הסקים ומביא אותם אל המפעל. במפעל הם עוברים איזשהו תהליך של עיבוד, ואחרי העיבוד יוצאים סקים ארוזים שכתוב עליהם אשלג במשקל הנכון עם החותמת, מעלים אותם על מסעית. מפה המסעית תיסע לירושלים, כמו שהיה אומר צדיקולג, ירושלים, שם מגיע בירושלים ל... איפה בירושלים? נכון מאוד, יפה, אתם הייתם שם? תחנת הרכבת, בתחנת הרכבת מעמיסים את הסקים האלה על הרכבת המדהימה מירושלים, שהיא תיסע לאיפה? לא? לא? נכון מאוד, לחיפה. ומדוע לחיפה? לנמל של מים מתוקים. הלא נמל יפו הוא נמל של מים רדודים, נמל קטן שאי אפשר להביא לשם ספינות ענקיות, ולעומת זאת, כדי להגיע לאירופה עם האשלג צריך ספינות גדולות. וככה במהירות על וביעילות סי עסקים עושים את דרכם מבית הערבה עד ליפו, עולים על עד לחיפה, עולות על הענייה ומפליגות להם לאירופה. השאלה האחרונה זה המים. עוד שנייה אני אגע בירדן. אז זה מה שקורה פה לגבי העצים שדיברנו עליהם. מה הייתה השאלה הבאה? המים בירדן. טוב, אני רוצה לדבר כמה... מלח, אנחנו כשנצא מפה נראה מה זה מלח. מלח זה התוצר הפשוט והלוואי של ים המלח. זה דבר יחסית זול, כמה עולה שקית מלח? כלום. ולהפיק אותו זה קל מאוד. אנחנו נראה שמפעל שנעבור דרכו של חבר'ה ערבים שיש להם רישיון פה ומפיקים מלח, מלח פשוט, מלח רגיל. זה עושים בכל העולם. גם הייתי במקורות כאלה בפרו, שמפיקים מלח כזה שהולך לשימוש תעשייתי או שימוש ביתי. אשלג זה תהליך ייצור יותר מורכב, זה לא המלח, זה שכבה אחרת. בסדר? בדיוק, אבל אשלג זה חומר שמפיקים מתוך המלח, צריך לעשות אותו תהליך. אוקיי, בואו נדבר שנייה אחת על הירדן. מוריי ורבותיי, הירדן, אם תסתכלו במפות, ואני לא אפתח פה, כתוב The Jordan River, זה אומר נהר הירדן. כשאתה חושב על נהר הירדן, זה מינימום המיסיסיפי או הנילוס או כל מיני דברים כאלה, ואנחנו מסתכלים פה, ופה באמת זה מרשים, זרימה יחסית גדולה, חזקה, כי היא מאוד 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 מרוכזת. ואני רוצה להגיד לכם שהיום זורמים בירדן 20 מיליון קוב בשנה. זה הרבה או קצת? רבותיי, זה אחוז אחד ממה שזרם פה לפני 100 שנה. אחוז אחד. אתה שואל את עצמך, רגע, איפה כל המים? ואין על מה יהיה, לא ואין ראיה. והתשובה היא, כשעומד במדינת ישראל מוקמת, היא סובלת ממים, חסר מים. ואותו זקן אומר, וגם הנגב עוד יהיה פורח. ומתחילים בפרויקט אדיר שנקרא, המוביל הארצי עושה את הסכר ואת ההטייה ואת המים שהולכים מכיוון אחר ומגיעים למקום אחר. אבל עוד לפני זה, למי שמכיר בנהריים, אדון אחד שקוראים לו רוטנברג, שרוצה להקים שם תחנת חשמל הידרו-אלקטית שעובדת על בסיס המים, כבר בונה סכר ומאט את זרימת הירדן. והירדנים בצד השני לא יושבים בתל ומקימים מהירמוך את תעלת האור, נכון, שמתה את המים של הירמוך. וחבר'ה, כל אחד לוקח קצת מהירדן, ולנו לא נשאר.
והירדן אט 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 יורד מגדולתו, יורד מה... תודה רבה. יורד מה... יורד מהכמויות המים האדירות שיש לו, וזה מה שזורם היום בירדן. אנחנו רואים את ים המוות, ים המלח. אני רוצה להגיד לכם שזה מוצר מתכלה. המבוגרים פה שבינינו יכולים לזכור היטב בטיולים שהם היו עושים כשהם היו ילדים איפה היה ים המלח אז ואיפה הוא היה היום. כל שנה ים המלח יורד במטר נקודה 2, מטר ו-20 סנטימטר יורד בגובה. זה לא ירידה של סנטימטר או 2, זה מטר שהוא יורד בגובה. זה אחרי זה קוראים לבולענים וכל הדברים האחרים, והדבר הזה הוא מטורף, פשוט מטורף, כי בעצם הדבר הזה הולך ומצטמצם, הולך ומצטמק, עד כדי כך שכבר יש הפרדה מלאה בין החלק הדרומי לחלק הצפוני. המים שמגיעים מהירדן זה ממש טיפה בים למה שמגיע. יש כל מיני תוכניות, כל מיני רצונות, תעלת הימים, תעלה מים סוף, איך זה ישפיע על ים המלח, אף אחד לא יודע, המון אינטריגות, המון כוחות, חלק אומרים תשאירו ככה, מפעלי ים המלח, אל תגעו, תשאירו ככה, אנחנו צריכים להמשיך לקצור ולשלם למדינת ישראל את המיסים ולהרוויח מזה כסף, כל אחד והאינטרסים שלו, אבל זה כרגע המצב. אני רוצה שנייה אחת, בשתי מילים, כי אני לא איזה גיאולוג גדול, ופעם קודם ישב פה גיאולוג, הוא באמת הסביר את זה, אבל להגיד כמה מילים על הגרנד קניון הזה שיש לנו כאן. ובעצם התוצאה של ירידת ים המלח של המפלס יוצרת התחתרות הפוכה, התחתרות לכיוון הפנימי, שאתם רואים את השכבות שנמצאות פה ממולנו, שהן בזווית שהולכת מצפון לכיוון דרום, ובעצם הירדן כל הזמן מתחתר אחורה, הוא פשוט חופר, כי בהתחלה הוא היה גבוה, איפה שאנחנו היה ים המלח לפני אי אלו שנים. וים המלח לאט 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 יורד, אתם רואים את המלחים שיש על האדמה, כן? איפה שהיו הבריכות העידוי, הם לא סתם שם, כי שם היה ים המלח. והירדן לאט לאט מתחתר לאחור, ויוצר פה תופעות גיאולוגיות מאוד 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 מיוחדות, עד כדי כך שאמר לי אחד הגיאולוגים שה... ראש הפקולטה שלו, התמונת שומר מסך שלו, זה הדבר הזה, כי זה תופעת טבע ייחודית, ולנו יש את הזכות לבוא ולהיות פה. ואם בירדן עסקינן, הדבר הכי חשוב לצאת לטיול איתו, זה? תנ"ך. תנ"ך. רב הספר העולמי. פעם שאלתי ילדים, מה רב הספר העולמי? אז כולם צעקו לי, הארי פוטר! אמרתי להם, מי, איזה ספר יותר מהארי פוטר יש? אמרו לי, יש דבר כזה? אמרתי להם, כן, תנ"ך, מתורגם, מומלץ, פרק, כל יום, אחלה דבר. ואני רוצה לשתף אתכם בפרק קצר בתנ"ך, שלאחריו, אתם, אני מקווה שתהנו ותחכימו ממנו, ואנחנו נתכנס ונלך הלאה, רק שאני לא אשכח, ירון בתיאבון, שאני לא אשכח מנהלות לכל הממהרים לשבת. אנחנו אחרי זה נצא מפה, יחדיו, כאיש אחד בלב אחד, ונלך לכיוון השער. שם בעזרת השם ייפתח השער, אפשר להגיד את הסיסמה, סזם ייפתח, השער ייפתח, ואנחנו נצא מהשער. מהרגע שיצאנו מהשער, נראה שזה לא כיתת טיול של דלת בנות, כל אחד לעצמו. מי שרוצה ישר לחתוך לכיוון הרכב, הולך עם הכביש ישר, מגיע לצומת הלידו, חוצה בזהירות, עולה על רכבו ונוסע. מי שרוצה להישאר איתנו, יש לנו אחרי זה עוד שתי תחנות מעניינות, אחת באמצע ואחת בלידו. אני כבר אומר, מי שרוצה לשמוע את ההסברים, כי זמננו יהיה קצת לחוץ, שידבק קדימה, ומשם כל אחד כבר ייסע בזהירות לדרכו ולביתו. אז זה לגבי כל מי ששאל אותי לגבי הנסיעות בשבת. לשבת, לא בשבת, לשבת. שנייה אחת. כמה רכבים שנשארו? כן. לגבי הירידה, אם נרד עכשיו, מי שרוצה לרדת יכול לרדת פה למטה עכשיו, לא להיכנס ולעבור לצד שני. אתם רואים את החייל, הגבול הבינלאומי עובר באמצע, פשוט לגעת במים. אני רק אומר שני דברים: המים, לא ממליץ להיכנס אליהם, הם מים מזוהמים, אתם יכולים לקחת ולהריח. כל אחד שיש לו, ולא משנה אם הוא יהודי או אחר, שיש לו דברים שהוא לא צריך, הוא שופך לפה והכל מגיע לים המלח ומתפרק. אז זה יכול להיות כימיקלי, וזה יכול להיות ביוג, וזה יכול להיות כל מיני דברים כאלה. יש גם בירדן כמה נביאות, לא אמרתי זה באמצע של הירדן, שמזינות את המים האלה, אבל תדעו שיש בוץ רציני מאוד למי שיורד. אני חושב שאנחנו ירדנו מספיק נמוך, הרבה יותר מרחבים שממש רואים, כמעט נוגעים בזה, אבל אם יש מישהו שזה ממש קריטי יכול לרדת ואחרי זה להגיע, אבל לא להתרחק, כי אנחנו משהו כמו רבע שעה, משהו כזה, נתחיל ללכת.
הוא מופיע בספר מלכים ב' פרק ה'. הסיפור שלנו מתחיל ככה: ונעמן שר צבא מלך ארם היה איש גדול לפני אדוניו ונשוא פנים, כי בו נתן אדוני תשועה לארם, והאיש היה גיבור חי מצורע. מסופר לנו סיפור על הרמטכ"ל של צבא ארם, בוא תעמוד רגע פה בצד, את כולם תודה. הרמטכ"ל של צבא ארם שקראו לו נעמן, והוא היה גיבור איש חיל, כי בו נתן אדוני תשועה, עם הקדוש ברוך הוא קיבל תשועה, ועם כל הגבורה שלו תחת כל הדרגות וכל המדים, כשהוא היה מוריד אותם היה לו צרעת. צרעת, נכון מאוד. וארם, מארם יצאו גדודים וישבו מארץ ישראל נערה קטנה ותהי לפני אשת נעמן. כבר רואים בפסוק הזה סתירה, גדודים של גדודים שלמים יוצאים, ובסוף מה הם שובים? נערה קטנה. הנערה הקטנה הזאת נותנים אותה כעוזרת בית לפני אשת נעמן, והיא עושה שם ספונג'ה, כלים, אבק וכביסה ודברים כאלה. ותומר אל גבירתה הנערה, אכלה אדוני לפני הנביא אשר בשומרון, אז יאסוף אותו מצרעתו. תדע לך, תדעי לך גברת אשתו של נעמן, שאצלנו כשיש צרעת הולכים אל הנביא או אל הכהן והוא מטפל בזה. כאן אני רואה שעושים דיקור סיני, פדיקור, מביאים לפה שיאצו, רקי, כל מיני דברים, כלום לא עוזר. למה אתם לא עושים את הדבר הפשוט הזה? ויבוא ויגד לאדוניו לאמור, כזאת וכזאת דיברה הנערה אשר מארץ ישראל. תדע, נעמן, יש פתרון לבעיה שלך. אם תלך לכהן או לנביא בארץ ישראל, יוציא לך את הצרעת. נעמן ישר ניגש אל מלך ארם ואומר לו, תעשה לי טובה, תסגור לי את הפינה הזאת. סגור לי את הסיפור הזה עם הצרעת. ויאמר מלך ארם, לך בו, וישלחה ספר אל מלך ישראל, וילך ויקח בידו 10 כיכרי כסף, ו-6,000 זהב, ו-10 חליפות בגדים, ויבא הספר אל מלך ישראל לאמור. ואתה כבוא הספר הזה אליך, הנה שלחתי אליך את נעמן עבדי ואספתו מצרעתו. אני מצווה עליך, מלך ישראל, אני נותן לך צ'ק פתוח, כסף, זהב, בגדים, אני שולח לך את נעמן, ואתה אוסף אותו מצרעת, אתה מרפא אותו, מאלף ועטף. תראו מה התגובה של מלך ישראל באותה תקופה, לא המלך הכי חזק, הכי מאמין. ויבוא הספר אל מלך ישראל לאמור, ואתה כבוא הספר הזה, הנה שלחתי את נעמן לעשותו מצרעתו. והיא כקרוא מלך ישראל את הספר, ויקרא בגדיו, ויאמר האלוהים אני להמית ולהחיות, כי זה שולח אליי לסוף איש מצרעתו. מלך ישראל ישר מתכונן לוועדת חקירה לוינוגרד, אומר, אני יכול לטפל בצרעת? אני יכול לרפא את זה? תדעו שכל מה שהוא עושה, הוא עושה בשביל מה? פירוץ לבוא להילחם. נעמן יבוא לפה, הצרעת לא תתרפא, יגיד שילמתי לך ולא עשית, אני בא להילחם בך. ככה הוא אומר. והוא קורע את בגדיו באותו זמן, לא רחוק מפה, מדבר שומרון, ממש פה בערים שרואים מלמעלה, יש נביא אחד שקוראים לו אלישע, הוא הנביא באותו זמן. והוא רואה בוויינט פוש כזה של חדשות, מלך ישראל קרע את בגדיו, הוא נכתב שהגיע מממלכת ארם וכו'. הוא שולח לו וואטסאפ, אומר לו, שמע, אתה יודע שיש נביא בימי ישראל, שלח אותו אליי. והמלך אומר, וואלה, איזה רעיון גדול, אני אשלח אותו לאלישע. אם זה יצליח, אחלה. ואם זה לא יצליח, מי אחראי? אלישע לא קשור אליי. וזה מה שהוא עושה, הוא שולח את נעמן אל אלישע. ויבוא נעמן בסוסיו וברכבו, ויעמוד פתח הבית לאלישע. חבר'ה, אם הייתי סטילבן שפילברג, הייתי עושה את התמונה הבאה. 4 ג'יפים שחורים כאלה עם חלונות, חוצים את הירדן עם ספלש כזה, ככה, מים עפים הצידה. שתי אופנועים מקדימה ומסוק מלווה את הסיפור, הם נוסעים בדרך אפר, מגיעים לאיזה בית כזה מעפן, איזה קרוון כזה עם ערובה, כל המאבטחים יוצאים, עומדים סביב נעמן, והוא ככה יוצא, ובא הוא מחכה שיקרה? שיצא הנביא, שיאסוף את הצרעת ממנו, זאת אומרת שהוא יהיה, הוא יהיה פסיבי, והנביא יסתובב בסביבו, אני יודע, יזרוק עשן, לא יודע מה יצא, יוצקח לו את הצרעת. תקשיבו טוב מה עושה אלישע. ויבוא נעמן בסוסיו וברכבו, ויעמוד פתח הבית לאלישע. וישלח אליו אלישע מלאך לאמור, הלוך ורחצת 7 פעמים בירדן, וישוב בשרך לך וטהר. מה אומר לו אלישע? הוא אפילו לא יוצא אליו, הוא שולח אליו איזה ילד קטן עם נזלת, כנראה גם יחף, עם פתק של בקולת, שהוא אומר לו 2 חלב, לא, חכה, כתוב צד שני.
הנביא אמר שתטבול בירדן 7 פעמים ותיטהר. מה אתם אומרים? נאמן, איך הוא מרגיש עם זה? זלזול גדול. תקשיבו טוב איך הוא מגיב. ויקצוף נאמן, נאמן כועס מאוד, ויאמר, הנה אמרתי אליו יצא יצא, ועמד וקרא בשם אדוני אלוהיו, והניף ידו אל המקום ואסף המצורע, הלא טוב אמנה ופרפר נהרות דמשק מכל מימי ישראל. אומר נאמן, חבר'ה, לא רק שהוא מזלזל בי, מה זה? ציפיתי שיבוא אליי. אמנה ופרפר נהרות דמשק, במבנה המולקולרי שלהם הם הרבה יותר טובים מהשלולית הזאת של הירדן, הרבה יותר בריאים, זה מה שיפתור לי את הבעיה. והוא כועס והולך בחמה כשבראש לו כבר מתכנן את ההתקפה של כל צבא הרם למחוק את כל מי שיושב בארץ ישראל. וילך בחמה, הוא הולך בכעס, ויקשו עבדיו אליו וידברו אליו ואמרו, אבי, דבר גדול הנביא דיבר אליך, אל לא תעשה ואף כי אמר אליך רחץ וצער. נאמן, כפרה עליך, אומרים לו עבדיו, אף אחד לא רואה אותנו, אנחנו גם ככה עוברים דרך הירדן, מה אכפת לך? כנס שנייה אחת, תבול 7 פעמים, אם זה לא יעזור זה לא יזיק, מה יש לך להפסיד? כשהם עוברים ככה את הירדן, הוא אומר, שנייה תעצור, אני צריך להתפנות. הוא הולך בין השיחים, תובל 7 פעמים, ותראו איזה דבר גדול. וירד ויתבול בירדן 7 פעמים כדבר איש האלוהים, וישוב בשרו כבשר נער קטן ויתהר. אתם זוכרים את הנערה הקטנה בתחילת הפרק? אקדח שרואים במערכה הראשונה, אז הנערה הקטנה חוזרת כנער קטן. פתאום הוא אומר, וואו, כמה שנים לא הרגשתי את האור החלק, הנעים, הנקי הזה. הייתי כל השנים שלי מצורה. וחבר'ה, אמרנו שנאמן הוא גיבור. הקדוש ברוך הוא נתן לו תשועה. איש גדול כזה יודע להודות בטעות שלו. הוא אומר לנהג שלו, עצור, אחורה פנה, קדימה צד, וישוב אל איש האלוהים, הוא וכל מחנהו. לא רק הוא חוזר לבד, הוא חוזר ביחד עם כל המחנה שלו. היה יכול ללכת לבד, להגיד לו, תשמע אלישע, שיחקת אותה, אם אתה צריך משהו לדבר איתי, תודה אח שלי, וללכת. הוא בא עם כל המחנה, וכשהוא מגיע עם המחנה הוא אומר, ויעמוד לפניו, והפעם הוא לא עומד ככה בשופרוני ויגיד תבוא אליי, אומר לו, ויאמר, איננה ידעתי כי אין אלוהים בכל הארץ כי אם בישראל, ואתה קח נא ברכה מאת עבדיך. מי שרוצה לדעת מה המשך הפרק מאוד מעניין, יקרא פרק ה' מלכים ב', תמשיכו. מה אני בא להגיד בפרק הזה? רבותיי, חוץ מזה שסיפור כיפה לירדן, אמרתי לירדן יש מיליון סיפורים, הוא מוזכר הכי הרבה פעמים מכל הנחלים בתנ"ך, אבל בחרתי את הסיפור הזה כי כל אחד ואחד מאיתנו צריך שיהיה לו איזה מישהו כזה, חבר או חברה, שידע להוריד אותו מהעץ, לשים לו סולם כשהוא טיפס עליו ולהגיד לו, תשמע, אתה יורד ממנו? אני לא אומר לך, הנה איזה יופי, וואלה. אכזבה זה הפער בין מה שאני מצפה למציאות. אז אני אומר לכם שאני נמצא פה לא הרבה, אבל גם לא מעט, וכל פעם שאני מגיע לפה ליבי מתרחב לראות את הירדן, לראות את ים המלח. זה נוף ייחודי מאוד. ואת הסיפור של משה נורומסקי אנחנו לא סיימנו, אנחנו נסיים אותו בלידו כשנגיע ליד הצומת שם במלון. זהו, אז אנחנו ככה, אחרי שאכלתם, שתיתם, מי שרוצה לראות את סוף הפרק יראה, 5 דקות אנחנו נתארגן ונתחיל לעלות למעלה ולצאת לכיוון היציאה. כן, שאלות. האם הטיפול יופי עובד גם היום? תראה, אני יפה טבעי, אני לא צריך את זה, אז אני לא יודע להגיד לך, אבל אין לי מושג. אין לי מושג. אני לא מבין בטיפול היופי. המים היו כל כך מזוהמים שהצרת ברחה. בדיוק. ימין לנו שאריות של מפעל האשלג, לכאן גם הביאו איזושהי ערימה, יש פה את השלט מאחורה, אתם יכולים לראות אפילו את הריצוף של התקופה ההיא, שיא האופנה והמודרנה שהיה כאן. אנחנו עומדים פה, ולמי שזוכר, פעם ים המלח היה ממש פה, ממש כאן, והיום הוא אי שם, אם רוצים ללכת זה כבר צעידה גדולה, אבל
אני רוצה לחבר את מה שאנחנו רואים פה ולדבר על שלושה דברים. הדבר הראשון, אתם רואים ערימת אבנים באמצע הים? כן. זה נראה כמו חירבה, נכון? תסתכלו רוב הימין, איפה שבחור שעומד מצלם ממש מאחוריו, יש ערימה של אבנים באמצע ים המלח. אני לא מכיר ערימה כזאת בכל מקום אחר. אני לא מכיר ערימה כזאת בכל מקום אחר. בעבר היה שם עמוד, כי כל זה היה מכוסה במים. הדבר השני שאני רוצה להראות לכם, אתם רואים פה צמיגים ומקלות שנמצאים ממש פה מימיננו? יופי. אז בואו נספר את הסיפור. אתם שומעים אותי, נכון? יופי. אז אני רוצה להתחיל קודם כל בערימת אבנים שנמצאת שם הרחוקה, ואני רוצה ללכת לתקופה החשמונאית. המקום הזה נקרא בערבית רוג'ום אל בחר. רוג'ום זה ערימה של אבנים, ובחר זה הים. אז זה הרוג'ום של הים. ונשאלה השאלה, ריבונו של עולם, מי בונה את ביתו במרכז ים המלח? זה לא נעים, זה לא כיף, זה די מלוח. ושנים רבות לא ידעו מה המקום הזה. אגב, בשקט אני מגלה רק לכם, אני מבקש לא להעביר את הסוד, בית הערבה הסליקו במקום הזה את מכשיר הקשר שלהם, כי אף אחד לא מגיע לשם, אתה יכול להגיע לשם רק עם סירה או בשחייה מאוד מאוד ארוכה. מכשיר קשר היה אז דבר מאוד מאוד סודי. אז שם הוא היה מוחבא, ובאמת הגיעו לשם ארכיאולוגים, ואחרי שים המלח ככה נוסג, הולך ונוסג, הגיעו לשם ועשו חפירות, והנה הם רואים שבתוך הסלעים יש חורים לאגון, ובתוך המקום הזה עצמו יש חרסים. ואומרים, רגע, באיזה תקופה זה החשמונאים? ואז אתה אומר, ריבונו של עולם, מה קורה פה? אז אתה הולך לכתבים רומים, והתיאור הבא הוא התיאור שנשמע. אני לא יודע אם אתם יודעים או לא, אבל ים המלח פולט זהב בצבע שחור. הלו הוא? אספר. נכון מאוד, זה פטספר. מה שקורה לפעמים פשוט מתוך הים המלח יוצא איזשהו גוש של חומר שחור, והחומר הזה הוא יקר ביותר, יקר מאוד, והתיאורים מדברים על כך שבמזח הזה שמים איזה מסכן שמתצפת על הים ומחכה לראות את הדבר הזה, וכשזה יוצא מיד מקפיצים סירה, בחזית שלה יש בחורצ'יק שהוא בדרך כלל קל ורזה עם חץ וקשת, ומאחורה מישהו שחותר מהר, כי מי ששם את ידו על הגוש אספלט הזה, וזה לא משנה אם שהגודל שלו הוא כזה, הוא גודל ענק, זה שייך לו, ומושכים את זה לאט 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 אל החוף, ומשתמשים בזה גם לתרופות, משתמשים בזה גם למסכות. זה הביטומן? אני לא יודע. משתמשים בזה גם למי שחונטים אותו בחומר הזה, והוא חומר יקר מאוד מאוד בתקופה ההיא, נדיר, ולכן רוג'ום אל בחר נמצא פה ואיתו משתמשים. הדבר השני שאנחנו רואים זה המזח. מה שאתם רואים את הצמיגים, פעם הים היה בגובה הזה, זה היה קצה המזח. אתם זוכרים את השנים שהכינרת יורדת במפלס שלה, ואתה רואה פתאום עמודים של מזח ככה ריקים בלי כלום, תודה לאל היא כבר מלאה, אז כבר רואים רק את החלק העליון. זה המזח, פה הסירות נמצאות. אתם זוכרים שסיפרתי לכם על אותם לוחמים שהולכים לפוצץ בלילה בשרים את הגשרים של הירדן? הם בורחים לפה כמונו, רק בקצב יותר מהיר, פחות או יותר, מגיעים לפה, עולים על סירה לים המלח, מפליגים נעומה אל המפעלים הדרומיים, ומשם עולים לכיוון קיבוץ בית הערבה. בהמשך של הדרך שאנחנו נלך, הפריקסטים האלה שאנחנו רואים, אנחנו נחצה מפעל שמייצר מלח. אין לכם מה לקחת מהחומר הלבן ולטעום, זה מלוח. אני אומר לכם, מלח פשוט. ככה ייצרו מלח, כמו שמייצרים פה, לפני 2000 שנה. מי שמכיר גם במדינות אחרות שבהן יש מים ממלח, אותו דבר. מייבשים ומוציאים מלח, מפרידים את הלכלוכים, אורזים, בתוך בלות, שולחים, במפעל אורזים את זה ומוציאים הלאה. זה לשימוש ביתי, כן, לבישול וגם לשימוש תעשייתי. כן, למי הם מוכרים את זה בדיוק אני לא יודע, למה יש להם דווקא זיכיון גם אני לא יודע. בהמשך שנלך בדרך אתם תראו מבנים, חלק מהם נטושים היום, אבל פה ישבה מפקדת גדוד ירדנית בין 48 ל-67 במשך ה-19 שנים. צהל ישב שם אחרי 67, אבל בשלב מסוים כבר הפסיק לשבת שם. אני יכול לספר לכם שבהמשך יש
מבנה גדול, יחסית חדיש, אתם תראו אמבולנס מחבש, שם יושבת יחידת החילוץ של מועצה אזורית מגילות. זכיתי לפני כמה שנים לנסוע, יש להם שם סירה, קורה לא פעם ולא פעמיים, שאנשים ששוחים בים המלח נסחפים, כבר אתה צף, כן? אז אתה לא מתאמץ יותר מדי, פתאום אתה מוצא עצמך באמצע הים ואין לך כוח, ולפעמים יש גם סחף, והם נסחפים, ואז צריך להוציא אותם. אין פה סירות ביום יום, אבל יש שם סירת זודיה כזה עם מנוע, אתה יכול לשוט ב-20 דקות ואחרי זה 3.5 שעות לעבוד, לנקות את כל המלח, להריץ מים מתוקים במנוע, זו עבודה קשה מאוד, אבל היחידת חילוץ יושבת שם, אני אראה גם את הפקס שלהם. זהו, תחנה האחרונה שאנחנו נגיע אליה, זה מסעדת הלידו, זה ממש לפני צומת הלידו, אנחנו נמשיך ללכת, נרד שמאלה, ניכנס, ושם אני אהיה התחנה האחרונה שנעשה איסוף וסיכום של כל הדברים שראינו עד פה. יש למישהו שאלות? כן. התחנה הזו הייתה כדי להראות לנו את התל הזה ואת את התל ואת הנמל הזה. נכון. למה קראו לה בערבית אם זה שגילות אנחנו בגילות? הרוג'ום אל בחר? כן. רוג'ום אל בחר מהתקופה החשמונאית, זה שימר את השם של המקום. רגע, אולי התכוונת לרוג'ום אל ירק? לא. מספר לי בערגה על איזה סיפור שהיה לו, אבל אם היינו מגיעים לפה לפני כמה שנים, היה מוזיקה, אפשר להגיש לכם שם איפה שהחבר'ה יושבים בבר, איזה שתייה צוננת, בירה, אולי איזה משקה חריף, לשבת ככה ולהסתכל על הנוף. אגב, רק בשביל לסבר את האוזן, יש אנשים שאני מכיר שעדיין זוכרים להגיד לי, שממש פה בקצה המדרגות, היה ים. ים המלח, יש פה שלוש מדרגות שעובדות מהרחבה הזו, ופה היה ים המלח. תראו, היום בשביל ללכת לים המלח צריך כובע, מים ואישור מההורים. מסע ארוך כדי להגיע. אני בינתיים מושך את הזמן עד שהחולים נכנסים. יש עוד מקום חבר'ה פה בתוך המבנה, בצל. אנחנו בזמנים מצוינים. הגרפיטי הנחמד הזה. אני רוצה לחזור. כשתתחיל, אם תוכל רק לזכור את כל המבנים שעברנו בדרך. כן. אז אני אגיד בקצרה את המבנים שעברנו מפה אחורה. ראיתי? כן. המבנה הזה מסעד את הלידו. אחר כך יש לנו, את, איפה שראיתם את האמבולנס, זה יחידת החילוץ, יש שם את המחסנים שלהם, אמבולנס, כיבוי אש וכו'. הם יושבים פה עם כל הציוד של יחידת החילוץ. לאחר מכן זה מבנים, שאם אתם מסתכלים עליהם טוב, אתם רואים שהם היו בשימוש הצבא. בתקופות קדומות, כשהיה פה בלגן, פדאיות שנכנסו וכו', אז היה שם כל מיני תצפיות וחיילים שנמצאים פה כדי למנוע כניסה מירדן לכיוון, לכיוון ישראל דרך הים, דרך כל הנתיבים שיש. ולאחר מכן היה שם את המבנה שהיה צמוד למזח, היה שם תמונה של אונייה, מי שהסתכל, של כשהיה המזח עובד, בזמנו מה שראיתי לכם עם הצמיגים, אז זה היה המבנה שהגיע למזח. אבל אני רוצה לבוא לפה ולחזור לתאריך מיוחד. אני לא יודע אם זה היה בדיוק בצד הזה או בצד הזה, אבל הגיע לפה איזה בחורצ'יק מבוגר, כולם הרשו לו יראת כבוד, כמובן הגיש לו איזה שתייה קרה, הוא הוציא ככה מאחורי האוזן עיפרון, הגביר את הטרנזיסטור שהיה באותה תקופה, וכולם היו בדממה, ולזה הוא הקשיב. תקשיבו טוב. Was adopted by 33 votes, 13 against 10 abstentions.
חבר'ה, מי שנמצא פה זה בן גוריון, ולא פחות ולא יותר. הוא שומע פה ב-29 לנובמבר 1947 את ההצבעה באום. וכשהוא מקבל את המספרים, הוא אומר, הצלחנו. אבל עכשיו רק מתחילה העבודה הקשה. עדיין אין את הכרזה. הוא אומר פה לחבר'ה בקליה, חבר'ה, זה מצוין שאתם רוקדים אורה וחוגגים, אבל תעשו לי טובה, תשלחו שליח לבית הערבה, כי הם אין להם טרנזיסטור, הם לא יודעים את הבשורה. שגם הם ישמחו, שגם הם ידעו שסוף כל סוף הולכת לקום מדינה. לחיכינו, לציפינו 2,000 שנה. ומיד בן גוריון עולה על הרכב שלו וטס לתל אביב, כי מה עומדת לפרוץ? מלחמה, מלחמת העצמאות. מה הוא עשה פה? מה הוא עשה פה? נפש. בא לפה בשביל לשמוע את ההצבעה, הוא לא נסע לאום בשביל זה. אני לא אספר את כל הסיפור של מה היה באום ואיך עשו וכל מה שהיה שם בשביל להגיע להצבעה, אבל בסופו של דבר זה הוכרע. ואותה ורבותיי, בן גוריון מגיע לתל אביב והמטה שלו כמרקחה. כולם מבקשים סיוע, כולם מבקשים נשק, כולם מבקשים עזרה, יריות פה, יריות שמה, יישוב מבודד, רציחות, פיגועים, והשמיכה קצרה, והציוד כל כך דל, ואת מי בן גוריון יפקיר, ולמי הוא ייתן? כל ההחלטות על האיש הקטן, הצנום הזה. וממש, לפני הכרזת המדינה, מקבלים דיווח בקשר, מלכה נפלה, מלכה נפלה, גוש עציון, והטבח הנורא שקורה שם, ובן גוריון מקבל החלטה ואומר, כל הישובים המבודדים, מפנים אותם. אני לא מוכן לעוד גוש עציון. אני לא מסוגל לעמוד בזה. כמה אנשים יש בארץ? כמה בחורים צעירים בגילאי 18 עד 30 יש? 4 כאלה גוש עציון ואין מדינה. הוא נותן פקודה לפנות את אתרות, ואת נווה יעקב, למי שהיה בסיור של אמיתי ומכיר את הסיפור, הם מתפנים במסע קשה מאוד עם פצועים והרוגים עד לבית חולים הר הצופים, וגם לבית הערבה הם נותנים פקודת פינוי. הילדים כבר פונו לפני זה, ופה בבית הערבה יושבת מחלקת פלמ"ח, והם מבצרים את היישוב ומתכוננים לעצור את האויב הערבי שיגיע מכיוון מזרח על כביש מספר 1 גשר עבדאללה, ולעכב אותם להיכנס לארץ ולטפס לכיבוש ירושלים, מי יודע, אולי נגד הליגיון הירדני, אולי נגד צבאות אחרים, ממש מעטים. והפקודה מתקבלת, והחבר'ה עושים אספת תושבים, אומרים, מה אנחנו עושים? כל מה שבנינו, בכמה ידיים? מי שנותן לי קולות רקע זה מצוין, אבל זה לא הזמן עכשיו. מה נעשה? האם נפנה את הקיבוץ? כל מה שעמלנו ובנינו בעשר ידיים, כל מי שנפטר פה ככה ללכת ולהפקיר, והם אומרים, תשמע, אנחנו לא מוכנים, אנחנו נשאר פה בהימה. והם מקבלים מהמטה, אומרים להם, תקשיבו, אתם יכולים להישאר, אבל את המחלקה שפה אנחנו לוקחים לכם, שתדעו שאף אחד לא נשאר פה. ואין להם ברירה, והם עוזבים את בית הערבה, עושים את אותו מסע ומגיעים לכאן, אל המזח, מהמזח, תאוניה, ומטפסים לכיוון ירושלים. ופעם אחת סיפר אחד המדריכים של הדריך פה, היה איזה מישהו מבית הערבה, גם בית הערבה אחרי שהיא פרוחה, חלק הלכו לקברי וחלק הלכו ליישוב השני שאני לא זוכר את שמו, תדף להיזכר. והוא אומר, מה לוקחים? אומר לך לפנות את הבית, תעזוב הכל, מה אתה לוקח? גשר עזיב. כן, כן, גשר עזיב, נכון, תודה, גשר עזיב. מה אתה לוקח? תמונה, ספר, עציץ, מה אתה עושה? הוא מספר שהוא מסתובב שם בחצי שעה האחרונה, נשאירו את כל האורות בלוקים בכוונה, הוא אומר, פתחתי את כל הכלובים של הבעל החיים, שיוכלו ללכת, שיוכלו לצאת, שלא... הוא אומר, נתתי ספר אחד, וכמה תמונות, וגם אם תחפשו באינטרנט תמונות מבית הרבה, אתם תמצאו. כאילו שזה שנים מוקדמות, זה לא... לא כמו שהיום התמונות מצויות. כשהם יוצאים משם, לא עובר הרבה זמן, הם מגיעים לכיוון ירדן, וכמו שסיפרתי לכם לפני זה, משמידים את המקום ולא מתאים, כל כך הורסים אותו, שכשחוזרים לשם אחרי זה, לא מוצאים אפילו את השורה של האבנים, של הבתים שהיו, של ה... כלום, כלום, כלום לא נשאר, כל פשוט מפורק, לוקחים, שתמשים איזה דבר, אפילו מפעל האשלג, נחרב עד היסוד.
19 שנה עם ישראל כוסף ורוצה לחזור לירושלים, 19 שנה רוצה לחזור להרבה מקומות אחרים, והיום אנחנו זוכים לחיות במדינה שבית הערבה קיימת, קיבוץ שהלך קצת אחורה, קצת לפני זה, אפשר גם לבקר בו קיבוץ פורח ומשגשג, במשך 19 שנים לא היה שם כלום, וזכינו היום לגעת בפיסת היסטוריה, ואני חושב על זה שאברהם בן אברהם, זה נבי, ראינו את קברו, שהגיע לפה את כל הדרך והסתכל לירושלים והתרגש ומת, אנחנו יכולים טיפה להתרגש ולזכות לראות אותה בחיינו. פה מסתיים המסע שלנו, ואני אומר, כל מי שמאמין בסופו של דבר חוזר אל כל המקומות האלה, לנווה יעקב, אל העיר העתיקה וגם לבית הערבה, והאמונה הזאת מחזקת אותנו עוד שנים רבות. אני ממש מודה לכם שבחרתם לגעת איתנו בפיסת ההיסטוריה. אני אגיד עוד פעם, אפילו שאני לא רואה פה את עמית, על כל התנוביות והפרשיות שהיינו, תדעו, עד אתמול בחמש בצהריים, היום הוא מפתח את השער בתשע בבוקר. אמרתי, אני לא יודע מה אני עושה, אבל בסופו של דבר, ביחד עם העזרה הגדולה של עמית הזה יסתדר. זהו, שניפגש לא טיולים של עמיתים. תודה לכם על ההקשבה ועל זה. וסיפור הבית הזה שלום. המבנה הזה אמרתי, זה המסעדה של הלידות, היה פה מפגע, ואפילו היה פשביל בירושלים, שאמרו לבנות ישראל עצמות לא לרדת לפה לרקוד עם קצינים בריטים, היה פשביל כאלה, גם זה היה פה. מי הרגשתם את הסיום של ארץ ישראל?